תכירו את האבקנים שיעזרו לכם לגדול, לגובה, לא לרוחב. הגיעה העונה של אבקני האורן. מה שמגניב באבקנים האלה של האורן, שחוץ מזה שזה פולן וזה סופר פוד וזה מאוד מאוד ידוע, ואשכרה אפשר לקנות את זה בכסף ב-iHerb, אני פשוט לוקחת את הגולגולים האלה, ופשוט אוכלים אותם ככה. וזה קרנצ'י וזה טעים, זה נורא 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 דומה לצנובר בטעם, אבל מבחינת הערכים לא שומני כמו צנובר, מפוצץ ב... ויטמינים ומינרלים. באבקנים של אורן יש איזשהו חומר בניין של ההורמונים בגוף שלנו, ולכן הוא מאוד מאוד מחזק ומאוד מאוד עוזר לשיקום הורמונלי, במיוחד במצבים של סטרס. אז זה מאוד מאוד חשוב לקחת אותם. שזה לא מתאים לכל אחד, מי שאלרגי לאורנים או לפריחה שלהם או לכל דבר כזה, אל תשתמשו. ועוד משהו חשוב. תשתמשו באבקנים כשהם קשים ולא לא משאירים אבקה, כי ככה הם יהיו קרנצ'ים וטעימים. אלה שכבר מוצאים אבקה, הם ממש יגרמו לכם להשתעל והם מגעילים.